אחרי הימים הכבדים האלה, אני בוחרת לשוב על שיריה הפשוטים של שיבת הטויר. שמיים. כשאני מרגישה בודדה, אני מביטה לשמיים. יש עננים הנראים כמשפחה, יש עננים הנראים כמו מפת יפן. יש גם עננים הנדמים כרודפים זה אחר זה. אני תוהה לאן שתים כולם. העננים האדומים לעת ערב, הרקיע בלילה ומלוא כוכביו. חשוב שגם לך יהיה פנאי להרים מבטך לשמיים. בוקר טוב.